כמה חשוב לחזק בילדים שלנו את היסודות של האמונה והביטחון בקדוש ברוך הוא. Em breve acontecerá o lançamento do livro do Rabino Zamir Cohen em português. כשילד מכוון בצורה כזו, יש לו כלים להתמודד עם מצבים שונים שהוא פוגש במהלך החיים. Guia completo para educar os filhos. גם בחינוך צריך לדעת איך מחנכים, צריך ללמוד איך מחנכים.